כשהתירו לעשות מלאכה, למדנו אתמול שלרמב״ם מלאכה מדאורייתא, גם אם זה לצורך קיום האילן אסור, ולרש"י מלאכה מדאורייתא לצורך קיום האילן הדבר הזה מותר. אז למדנו שיש דברים שמותר, יש דברים שאסור, אז השאלה הנשאלת היא, כשהתירו לעשות מלאכה, לא משנה לשיטת מי, כדי להציל את האילן מנזק, מה הדין אם יש ספק נזק לאילן? לא בטוח שיהיה לו נזק. האם עדיין מותר לי להשתמש בפתרון ההלכתי הזה? ומה הדין בספק נזק? לא לאילן רק, אלא לפירות. תגיד, אילן זה שורשים, זה כל העץ. מה עם הפירות? ספק נזק לפירות? אז התשובה, וככה כתב החזון איש. כשהתירו מלאכות כדי למנוע נזק, הותר הדבר גם כאשר הנזק אינו ודאי. למה? דספק דרבנן לכולה. ואומנם, כל חקלאי הוא צריך להכין את המטעים שלו היטב בערב השמיטה ולבצע בהם כל פעולה שתצמצם את ההתערבות למינימום בשנת השמיטה, גם אם היא עקרונית מותרת בעקבות ההיתר הזה של הלוקומה. הרי יש דברים שיהיה מותר לו לעשות בשנת השמיטה, אבל עדיין תשתדל כבר בערב השמיטה לעשות את הדברים שכמה שפחות תצטרך להתעסק עם העץ. אבל הלכה למעשה, ספק, כותב החזון איש, גם הדבר לצורך קיום האילן מותר. ולגבי הפירות, מה שאנחנו מתירים לעשות מלאכות לצורך עוק מאילן, אינו רק לצורך קיום האילן, אלא גם אם הם המלאכות הם לצורך קיום הפירות שגדלים באילן, גם זה בכלל היתר. גם הפירות בכלל היתר של כל האילן. עכשיו שאלנו עוד שאלה, האם מותר להסיר העלים שסביבות אשכולות הענבים כדי להציל אותם מריקבון? אז צריך לדעת שלפעולה של הסרת העלים יש שני מטרות. מטרה ראשונה זה כדי להברר את הפרי, כדי שהוא יתבשל כמו שצריך, וכדי שיהיה לו אור ושמש ייכנס לתוך הפרי, וזה נקרא לעברוי אילנה. זה לעברוי אילנה, הדבר הזה אסור, אם אתה רוצה לעשות את זה לצורך פיתוח של הפרי, וזה הדבר הזה אסור. אבל יש עוד דבר, אשכול ענבים, שהעלים שנמצאים על הענבים, הם יכולים לגרום לריקבון של האשכול, אז זה בכלל האוקמה. זה נועד כדי למנוע את הריקבון, והדבר הזה מותר. אז השאלה, כשאנחנו עכשיו רוצים להוציא את העלים האלה מסביב לאשכול ענבים, לאיזה צורך מטרה אנחנו עושים את זה? אז מעיקר הדין, מותר להסיר עלים מהעץ כל שהסרת העלים באה כדי להציל את הפרי מריקבון, שזו הסיבה השנייה שנתנו, שהרי גם לצורך קיום הפרי חשב לעוק מאילנה, כמו שלמדנו בהלכה קודמת, ולכתחילה יעשה את זה בשינוי. עכשיו, לגבי אתרוג. האם מותר להסיר הקוצים שסביבות האתרוג כדי שלא ייפסל? אז יש אומרים שמותר להסיר את הקוצים שבאילן כדי למנוע הפסד הפירות, וכן מותר לקצות את הקוצים שבעץ של האתרוגים במטרה שלא יפסלו את האתרוגים. יש אומרים שמותר הדבר, והוא הדין שמותר גם כן לעטוף את האתרוגים בסקיות. יש כאלה שעוטפים אותם בסקיות, מעקור, מכל מיני, כדי למנוע את הנזק. ויש חולקים בזה, יש אומרים שהדבר הזה אסור. והעיקר לדינה, להקל. אנחנו נוהגים להקל. מי שרוצה להוציא את הקוצים שסביבות האתרוג כדי שלא ייפסל לאתרוג, הדבר הזה מותר, וככה הוא כתב בספר שמיטת קרקעות ובספר משפטי הארץ בשם הרב אלישיב, שאין להחשיב את כריתת הקוצים כמלאכה כלל, שאינה מועילה לגידול הפרי, אלא זה נועד בעצם למנוע פגם בפרי. זה לא נועד להמשיך לו לצמוח ככה יפה וזה, אדרבה. זה נועד למנוע פגם בפרי, ולכן הדבר הזה מותר על פי דין. אנחנו מקלים בדבר הזה על פי הלכות יוסף.